שלום לכולם. שבוע פרשת כי תבוא, כתוב והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך ושמת בתנה והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. דהיינו בית המקדש, מצוות ביקורים, להביא לכהנים, לאכול ממה שיוצא ראשון. מה העניין בזה בעצם? התורה מלמדת אותנו שכדי שאנחנו נכיר טובה על הקדוש ברוך הוא, על זה שהוא ברא אותנו, על זה שהוא מיטיב לנו, על זה שהוא נותן לנו, אם זה בגד ללבוש, מים לשתות, חמצן לנשום, כל דבר קטן, שרק בן אדם מתחיל להתבונן, כמו שאיוב אומר, מבשרי אחזה אלוקה, מהבשר שלי, מהגוף שלי, אני רואה אלוקות, הרי כל דבר קטן אפשר להגיד כל כך המון פעמים תודה לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים לפני תפילת השחרית, אנחנו אומרים, כל זמן שהנשמה בתוכי, מודה אני לפניך. שכל זמן שהנשמה שאתה נותן לי, היא אצלי, הדבר הכי גדול שאני יכול לעשות זה להודות לך. אדם חושב לפעמים, אני מאמין בלב, אני דתי בזה, ודתי לדעתי וכל מיני כאלה. זה לא מדויק בלשון המעטה. כי גם בן אדם יגיד לאשתו, אשתו תבקש ממנו, תשמע, ממי, תוריד בבקשה את הפח. יגיד לה, לא, עכשיו אין לי כוח וזה. אבל תדעך שכמה אני אוהב אותך, אל תשאלי מפה ועד הודעה חדשה. אז הוא יגיד לו, תלך המקום, יגיד לה, לא מסתדר לי וזה, אבל תדעך שאני מאוד מעריך אותה, ואני מאוד... אולי מאמינים את המשל של זה, ומה אתה מעריך אותי, מה אתה אוהב אותי? אתה כל הזמן מספר לי סיפורים, אתה לא מוכן לעשות שום מעשה, סימן שזה לא אמיתי אצלך. לכן אדם צריך לדעת, באמת, על ידי המעשים של בן אדם, נמדד הפנימיות שלו. זה לא הדבר שמחייב, וזה לא הדבר הכי, זה כתוב גם רחמנא ליבא ביי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, לא רוצה רק שנעשה, נעבוד אותו כמו איזה עבדים כאלה, בלי חשק, נהיה צולים זה נקרא. צדיק ורע לו, כל היום נלך ככה עם הראש כפול. לא, זה לא מה שהוא מחפש. אדרבה, כתוב, תחת לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל. רש"י מסביר, שהיה לך כל טוב, למה לא עבדת את השם בשמחה? כן? היה לך לשמוח בתורה, במצוות, במעשים טובים שאתה עושה, וזו הדרך האמיתית. אז כדי שאדם יגיע להכרת הטוב, כן, אז הוא צריך גם להקריב, לתת מעצמו משהו, כמו שדיברתי בשיעור הקודם, על הנושא של הקרבה. אז בן אדם מביא, יוצא לו הפרי הראשון, הוא בא עם זה לבית המקדש, מביא את זה, הוא נותן מעצמו, ממילא יש משהו שלו שנמצא שם, אז הוא אוהב את הבית מקדש, הוא אוהב את הכהנים, הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, את מי שאמר והיה עולם, זה מקרב אותו לכל הרוחניות שבדבר, זה מקרב אותו להכרת הטוב, והוא מגיע לידי תיקון עצמי. הרבה פעמים אנשים לא מוצאים סיפוק בחיים שלהם, כי הם לא מתקרבים לתיקון העצמי שלהם, הם מרגישים חסרים וריקים. אני מדבר על אנשים שיש להם הכל, שיש להם כסף, יש להם מכוניות, יש להם בתים, יש להם הכל, אבל בכל זאת הם הולכים עושים כל מיני קורסים וכל מיני דברים, כל מיני זה, מחפשים את עצמם, הולך לחפש את עצמי, למצוא את עצמי בהודו, ופה מה, תגיד לי, מה, אתה במשחק מחבואים? מה אתה צריך לחפש את עצמך? יושב בסתר עליון. הרב זר אמר פעם, מה זה יושב בסתר בלב שלך? מי יושב? עליון, הקדוש ברוך הוא נמצא אצלך מתחת לאף. אתה רק צריך למצוא אותו, להתבונן, מה השם נותן לי, איך אני יכול להכיר לו תודה, איך אני יכול להכיר לו טובה, וממילא התחושה שלך היא תשתפר. כן? כתוב, חז"ל אומרים, כל הכופר בטובתו של אדם, סופו לכפור בטובתו של מקום. דהיינו שאם בן אדם לא מכיר טובה לחבר שלו שעזר לו, עשה איתו משהו, איזשהו חסד או משהו, בסוף הוא עלול לכפור ולהגיד, מה, הקדוש ברוך הוא ברא אותי בשבילו, שאני אעבוד אותו, וזה, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא צריך אותך? אתה צריך אותו, הוא לא רוצה שתתבייש לעתיד לבוא, אז הוא רוצה שאתה תהנה. משל למה הדבר דומה? אדם אחד שנותנים לו ארוחה, נותנים לו צלחת, הוא קח בוא תשב תאכל, הוא אוכל, אם משהו שם לא טעים, הוא לא ידבר מילה, למה? מי לא יוצא בחסד בחינם? הוא אוכל ככה, יושב כזה מהצד, וזה מכניס לפה בלי שהוא... אבל אם הוא שילם 300 שקל, ארוחת ערב, איזה משהו, המזלג לו במקום, מלצר, מה זה? הלו, שילמתי. ישר הוא מתרעם על זה. למה? זה נקרא בזכות ולא בחסד. זה כמו אדם שמקבל משכורת בסוף החודש, כן? על זה שהוא עבד קשה. הוא יבוא וידרוש את שלו. למה? כי מגיע לו. הוא עבד על זה. אותו דבר, הזוהר הקדוש אומר, שבעבר, לפני בריאת העולם, הנשמות, הקדוש ברוך הוא מהיותו טוב, הוא רצה להטיב, הוא ברא את הנשמות, הוא היטיב להם, אבל זה היה בחינם. וזה נקרא נעמה דחיסופה, זה היה לחם בושת.
הוא היה מאכיל אותם, אבל היו מתביישים, אמרו, לא עשינו שום דבר בשביל זה. אין בעיה, הוא רצה לתקן את זה, הקדוש ברוך הוא, אז הוא ברא את העולם הזה עם ההסתרה שבו, כן? וכדי שאדם יוכל לקבל שכר על הדברים הטובים שהוא עושה, ולהבדיל, להפך, כן? אז יש רעיון מאוד יפה לגבי מה שאמרתי, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. לא, יש הסבר מאוד נוסף ועמוק בעניין הזה. לא מחויב שהוא כופר במעשה שהוא עשה איתו. נגיד הוא לקח אותו טרמפ. אז מה הוא אומר? כן, הוא לקח אותי טרמפ. נכון, הוא לא כופר במעשה, אבל הוא כופר בטובתו של חברו. הוא אומר, אבל למה הוא לקח אותי? כי הוא רוצה שאני אקח אותו פעם הבאה, או שאני אתן לו, שאני אעשה לו וכו' וכו'. אז מה הוא אומר? הוא עשה איתי חסד. אבל זה מתוך אינטרס. אתה כופר בטובתו, בטובה של החבר שלך. אתה אומר שהוא לא עשה את זה מעצם היותו טוב. ממילא אתה עתיד חלילה להגיד, כן, הקדוש ברוך הוא ברא איתי והיטיב לי וזה, אבל יש לו אינטרסים חס וחלילה, חס ושלום, הוא מייחס תכונות של בני אדם לקדוש ברוך הוא לא, אין לו דמות ולא גוף ולא דמות הגוף וכולי, הוא רחוק למעלה מכל מחשבותינו, כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם, ולא דרכי דרככם. הקדוש ברוך הוא נשגב מבינתנו, אין לנו אפשרות להבין כמה הוא הרבה, אנחנו ברואים, והוא ברא אותנו מצומצמים ומוגבלים, כמה שנהיה חכמים, ואנחנו לא יכולים לגמרי להבין אותו. על ידי התורה הקדושה אנחנו יכולים קצת להתקרב אליו וללכת בדרך שלה, ואז באמת קצת יותר להתחכם ולהבין קצת יותר את הדרכים שלו, אבל עדיין אנחנו לא נדע להשיג לגמרי את הקדוש ברוך הוא, אלא רק את זה מה שנאמר, מה הוא רחום, אף אתה תהיה רחום, מה הוא חנון, אף אתה תהיה חנון. למה? כדי לדבוק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, ולדבוק בתלמידי חכמים שהולכים בדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה שנלך בה. על זה נאמר ולדבקה בו. חז"ל שואלים, הלא יש אוכלה, איך אפשר לדבוק בקדוש ברוך הוא? אלא ידבק בתלמידי חכמים, תראה את הדרך שלהם, את ההנהגות שלהם, את המעשים שלהם, את הסבלנות שלהם וכו', וכן על זה הדרך, וממילא תוכל להרגיש את האלוקות בקרבך. יהי רצון שנזכה. תודה רבה.